קידושין, דף מ"א, מתחילים בסייעת אלישמעי, פרק שני, פרק, או איש מקדש. כאן במשנה נלמד את היסוד הידוע, שלוחוי של אודום כמו איסוי. המקור לכך נראה באריכות בגיבורי. אומרת המשנה, או איש מקדש בוי, הוא עצמו מקדש את האישה, ובשלוחוי, הוא שולח שליח לקדש עבורו אישה. אותו דבר, או אישו מסקדשס בו, היא בעצמה מקבלת את הקידושין מבעלה, ובשלוחו, היא שולחת שליח שהוא יקבל את הקידושין עבורם. או איש מקדש הסביטוי כשאין נארו בוי ובשלוחוי כל שכן כשהיא קטנו. למה נקטו נארו? נראה בגימורי כי לכתחילה צריך להמתין עד תהיה נארו. אומרת הגימורי מה הכוונה או איש מקדש בוי ובשלוחוי? בוי מיותר אשתה בשלוחוי מקדש בוי מבוי צריך להיות כתוב או איש מקדש בשלוחוי וכמובן שגם הוא עצמו יכול ותואיספס אומרים שאפילו שבכל מקום מתרצים לא יזו אף זו, זה הכל בשתי בובויס, בשתי מילים, לא שייך לתרץ כך. מביאה הגימור שתי דרכים. אומר רב יוסף, מצווה בו יויסם בשלוחוי בוי בא לרמז, שלכתחילה הוא עצמו יקדש. כי יש מצווה לעשות את המצוות בעצמו, לא על ידי שליח, וגם כאן מקיים מצוות, מצוות קידושין, או הכנה לפרי וריביה. אומר רש"י, דחייה סיק גופו במצווה סמכה בלסחר דוגמה, כי עוד הרב ספרה, מה הכרחי שלכבוד שבת, הוא חרך את שערות ראש הבהמה כדי שיוכלו לבשל זאת. רובה מולך שיבוטה, מין דג, הוא מלך אותו לכבוד שבת, אפילו שהיו להם משרתים רבים, הם רצו בגופם לקיים מצווה, כובד שבס זו דרך אחת. ייקדם רי באור, בנידוננו, אם יכול לקדש בעצמו וקדש על לי שליח, ריסור רי נע מעיז יש בזה איסור כדרב יהודה מרב <טרח> דאומר יהודה מרב אוסו לאודום שקדש אסו אישו עד שאירנו. שמו אירא בו אחר כך מגונה ותסגנו לו והוא ישנא אותה. ורחמון נאמר ואוהב לריח לכן מקדש הוא בעצמו. רק אם הוא מכיר אותה או שאין לו אפשרות אחרת אז יכול לשלוח שליח. כמובן שבכל מקרה אם הוא שלח שליח והוא קידש הקידוש הנחלים. אבל המישנה אומרת זה לא לכתחילה. לכן המשנה אומרת בו יהיו בשלוחוי, כי ברגע שיכול לקדש בעצמו שולח שליח, הוא עובר על איסור. וכי יתמד הרב יוסף שיש רק עניין ומיץוה בו יוסף בשלוחוי, אבל אין איסור, עשה יפה יתמד. או איש המסקדשת בו ובשלוחו, שוב בו מיותר, אשתא בשלוחו מקדש או בו מבויה. או אומר הרב יוסף, מצווה בו יוסף בשלוחו, גם אם מקיימת מצווה, או שהיא מסייעת לבעלה בקיום המצווה. ולכן יש מצווה שהיא זאת בעצמה. כי עוד הרב ספרם האחריך א רוב במולך שיבוטה, העבול בהו לגבי האישה איסור אל לסבו, אפילו שהיא לא ראתה מעולם את הבעל, אין בזה איסור, כי אין חשש שמותיר בדוב המגונה. כדרי שלוקיש דומה רישלוקיש. יש פתגם שאנשים אומרות, תו למי תו, תאן דו, עדיף לשבת תאן זה גוף, דו שניים, בשני גופים, מלמי סבארמלו מאשר לשבת אלמנה. ומילא אישה מסכימה לכל בעל. אומר רש"י נכון שמצידה אין איסור, אבל כשהיא שולחת שליח, אז שוב, הבעל לא רואה אותה. אז יש איסור מבחינתו. אומר רש"י, אין נוח אינה בי. הקמישנה שמדברת לגביה, שאומרת בואו בשלוחו, זה מלמד שיש מצווה שהיא תתקדש בעצמה. לגבי עצמה אין איסור. הרי ששמדברים לגביו, בזה הבוי בא לומר, כי בוי ולא בשלוחוי, כי יש בזה איסור, אם הוא לא מכיר אותה, יש לו אפשרות לקדש בעצמו. מה ראינו בהמשך, או איש מקדש אז ביטוי כשאין נארו. אומרת הגיבור, מה מדוייק כאן? כשאין נארו אין, כשהקטענו לא היא. אז ודאי, שאם הוא קידש קטענו, אז גם היא קודשת. למה נקטו נארו? מסייע ללרב רב. דאומר רבי יהודה מהרבי, תמר רבי אלוזו. עושו להודום שקדש אז ביטוי כשהקטענו. אז שתגדל ותוימה בפלוינני רויצו. כי אולי כשמקדש מקדש כשהקטענו, אין לה דעת, אחר כך שהיא תגדל, אז היא תאי, לא, לא תהיה מרוצה מכך. לכן צר גודלת היא נארו והיא מסכימה לקידושין, רק באופן כזה מותר לו לכתחילה לקדש את ביתו. כמובן, שעתר נותנת לו זכות בכל מקרה, אבל זה לא לכתחילה. אומר טויספס, הרי אמרנו, שאישה אומרת אב למיטב דן אז למה כאן חוששים שמקדש קטן או שמא אחר כך היא לא תהיה מרוצה? אומר טויספס, באופן שהיא בחרה לעצמה בעל, אז אפילו שהיא לא ראתה אותו, לא חוששים שהיא אחר כך תשנא אותו. אחר כך תחזור בה, שאין כן קטנו, שהאבא שלה מקדש, עבורה אבי לא יודעת מה קורה איתה, אי כן למיך, השם אם הייתה גדולה לא הייתה מתרצת. כעת עוברת הגימורה לברר את מקור דין שליחוס, שליחוס מנונון, מביאה הגימורה דתניה, כתוב בגירושין, שאדם כותב סייפה קריסוס לאישתוי, ושילחו מבייסוי, לא כתוב וגירשו לבי שילחו, דתניה ושילח, עצם המילה ושילח מלמד שהוא אויסה שליח, זה בא ללמד שהאיש עושה שליח להוליך את הגט לאשתו. עכשיו כתוב ושילח ושלחו כתוב עם ה', אז ושילחו היא זה ממאפיקי ושלחו שילח אותה, אבל דורשים כאילו זה בלי מאפיקי. ושלחו, ההיא המיותרת מלמד שהיא עושה שליח ושלחו היא שולחת שליח לקבל את הגט מיד בעלה. ושילח ושלחו, פעמיים נאמר ושילחו באותה פרשה, הפעם השנייה מלמד שהשליח או עושה שליח. אם מינתה שליח לקבל את הגט, הוא עצמו ממנה שליח אחר במקומו. כמו כן הבעל מסר את הגט לשליח, הוא יכול למנות שליח אחר במקומו. אומרת הגימור אשכחון בגירושין שיש שליחות, בקידושין מינולון. וכי תמיד יוליף למדים המוצינו בגירושין? לא. מה לגירושין שכנראה ישנון בעל כור חור? אז אפשר גם על ידי שליח. אבל בקידושין צריך את דעת שניהם, אז אולי שניהם בפועל צריכים להשתתר מעייס הקידושין. עונה הגימור עומר קרו, ויוצו ואויסו, ויוצו מבייסוי והולכו ואויסו לאיש אחר, ויוצו זה הגיירושין ואויסו זה קידושין. מה כשאביה ליציה, מה יציה מש ושליח, אף אביה נע ממש ושליח, ואין משיבן על ההיקש, לכן כעת אי אפשר להפריך מה לגיירושין שיש לנו בלכורו. אז יש לנו מקור לגיירושין ומקור לקידושין. עכשיו מבררים את המקור לשאר דברים, אז קודם כל לגבי תרומה, ולעוד אתנן או אימה לשלוך או יצי לך תתרום תרומות ומעשרות מהפירות שלי. תרום מן הטוירה כתוב ריישיסט גונחו, לא כתוב שיעור, אפשר להוריד אפילו חיטה אחס פוטרסס כל הקרי. אבל חז"ל תקנו שעין יופו איכות מארבואים, אין בינוניס איכות מחמישים, אין רואה איכות משישים. השליח לא יודע מה לתרום, טוירים כדאז בעל הביס, לפי מה שהוא מכיר את בעל הבית, האם יש לו עין יפה, או שיש לו עין בינוניס, או שיש לו עין רע ואם אין הוא יודע דאז בעל הביס, תוירם בבינוניס, איך עוד מחמישים, כי כך רוב בני אדם תורמים. מה קורה אם הוא לא מכיר את דעתו, אבל פיחס אסורו. הוא פיחט לבעלים אסורו, דהיינו שהוא תרם, איך עוד בארבעים. או יויסיף אסורו לבעלים, כי הוא תרם רק עוד משישים, תרומו תרומוסת תרומה. והבעלים לא יכולים אחר כך לומר לו למה תרמת כך, הוא יכול לטעון לו, ברגע שלא אמרת לי, שמחת עליי, כך עמדתי אותך. מנולון שאפשר לתרום על ידי שליח, הכי תמיד יולף מגיא אי אפשר ללמוד משם. מה לגי רושין שכן יש נון חוילי? כמו חלק לגבי קידוש שנוטה פרחה. גי רושין זה דבר של חולין, אפשר לעשות עלי שליח. טרומה זה דבר של קוידש, אז אולי הוא בעצמו צריך לתרום. אומרת הגימור המקור מפסוק עומק רו, אתם גם אתם. כתוב שהלווים שמקבלים מייסרישן, הם צריכים להפריש מזה. טרומס מייסר לתת לקוין, כשם שהישראל מפריש מהפרות עצמם, תרומה. אז כתוב כן תורימו גם אתם. למה לא כתוב כן תורימו אתם? מה זה גם? גם לרבו אצל השוליח אפשר למנות שליח שהוא יפריש עבורו תרומס מייסר משם למדים לכל תרומה, למייסרס שאפשר למנות שליח. שואלת הגמור וניטר ברחמונה רק בתרומה ונעשו אנוך גיירושין וקידושין ונגמרו מיניה. עונה הגמורם שמדעיקה למפרח, שכן ישנו ממחשבים. הפרשת תרומה זה דבר שאפשר לעשות אותו בקלות גם על ידי המחשבה. מביא רש"י נותן עינה בצד זה של הקרי וחושב שזה יהיה תרומה. ואוכל בצד הזה, ואחר כך הוא מפריש את התורמה בפועל. כתוב ונחשא משם למדים זאת. אז כיוון שאפשר להפריש בכזו קלות, אפשר גם על ידי שליח. מה שאין כן גירושין וקידושין, אז אולי אי אפשר על ידי שליח. לכן צריך פסוק. שואל כעת הגיבורי, מנין המקור לשליחס בקודשים. ועוד תתנן חבורו שאו ותפיסחו. חבורה מינתה את עצמה על קורבן פסח. ולפני ששחטו את זה, הפסח אבד, עשה נאבד, ואומרו לכות מבני החבורה. צא יובקש, לך תחפש את הפסח האבוד, ושחוטו עלינו, לך אבסמיגדוש, ישחוט אותו, ותביא אותו, בליל פסח נאכל אותו. ואהלך, ומוצו ושוחט, והן, הם ראו שהוא מתמהמה, אז בינתיים לוקחו, לקחו כבש אחר ושוחטו. אם שלוי נשחט רישוין, אז שלהם פסול, כי הם עשו אותו שליח, אז הקורבן שלו נשחט קודם שהם מינו את עצמם על קורבן אחר, ואי אפשר למלא אותה שני פסוחים. אז הוא אוכל משלוי, והם אוכלים ושוי סימוי. מנולון ששלוחו שלא יודעים כ וכי תים ודיאוליף מאנוך, יש לנו גי רושין, וקידוש עם יוצא ויש לנו תרומה מה לאנוך שכן יש לנו חויל, ואפילו תרומה עץ על קודשים, לגבי קודשים נדחשף כחול שאם כן קודשים החמורים, אולי הוא בעצמו צריך לשחוט. עונה הגימורן נפקלה מן רבי אישה בן כרוכו. דאמר רבי אישה בן כרוכו, מנין שיש תלוך לא יודעים כמו איסוי. שנמק אותו בקורבן פסח, ושוחט הוא איסוי, כל קהל הדס ישראל בין ארבעים. וכי כל הכל כולו מש לא ייתכן שכולם יעמדו וישחטו, כי השחיתה צריכה לעשות רק על ידי אדם אחד. שניים מחזיקים בשקים ושוחטים, השחיתה פסולה, ועליהן השייכת אלו יכולת. ולא ייתכן שכל אחד מישרו צריך להביא קורבן בעצמו ולשחט, כי הרי מבוארת בפסוקים, אם אתה בא ישמיעו ישמישה, שעושים חבורות חבורות. אלו מכאן ששלוחוי של אודום כמו עשרים. שואלת קטע גימורי, אחרי שיש לנו את הפסוק הזה, נכתוב רחמונו בקודשים, ונישו אנוך. קידוש עם גי רושם וטרומה ונגמור מיניהם. עונה הגמור משמיניקה למיפרח מה לקודשים שכן מעשה הם על ידי שליח. כל עבודת הקורבנות נעשית על ידי כויאנים שהם שלוחים על ידי עצמו. ומילא אז גם שחיתה שהוא בעצמו צריך לכאורה לעשות ככתוב ושוחתו אוי סוי כל קהל הדס ישראל כל אחד צריך לשחט. אז יש פסוק שלשחיתה אפשר גם לעשות שליח. אבל מה שאין כן בשאר דינים שלא מצינו שרוב מעשיהם על ידי שליח אז מי אומר שיש ליחוס? מסכמת כעת הגימורי, חוד דה מחוד דה לא יעשה. אם היה כתוב רק אחד מהם, לא היה אפשרות ללמוד את האחרים. דיינו. אם היה כתוב רק את הפסוק בגי רושין, לא היה אפשר ללמוד משם לטרומי ולקודשים, כי לא לומדים קודשים מחולין. אם היה כתוב רק בטרומי, לא היינו יכולים ללמוד לגי רושין, כי טרומי אפשר להפריש בלבד, גם לקודשים אי אפשר ללמוד, כי לגבי קודשים, טרומי חשבת כחולין. אם היה כתוב רק בקודשים, אז כמו שאמרנו, שמה רואים מעשיהם על ידי שליח, אבל תייסא חודם התארתם. שיהיה כתוב שניים מהם, שני פסוקים, יש לנו פסוק בגיירושין, פסוק בטרומיה, פסוק בקודשים, שיהיה כתוב פסוק בשתיים מהם, ואת השלישי, ושאר דין עתיר, נלמד משם. אומרת את הגמור, אי תייסא. לא אם נכתוב לך מונה בקודשים, ותייסא מהאנוך, נלמד מטרומיה בגי אפשר להפריך מה לאנוך שכן יש לנו נחול אצל קודשים. לא אם נכתוב לך מונה בגי בתייסם מהאנוך מתרומה וקודשים, מה לאנוך שכן יש לנו למחשווה, אפשר להפריש תרומה ומחשווה וגם קודשים, אומר רש"י, גמר בליבו לומר שור זה אוי לו, הרי הוא עולה. כמו שדרושים בשבוע עץ, מוצע ספוסך או תשמר, אין לילה שאויצי בספוס אף גומה בליבו מנין, תמודם הכל לדיו ליב אוי לס. אלו הגימור, תגמור אלוהליכטר וחמונה בתרומה, הפסוק גם מיותר, לתייסם האנוך, ונאמר כך, אם ראינו שבקודשים אויל שליחוס, כל שכן תרומה, שנחשבת מה נאמר? אי אפשר ללמוד מקוצ'ים, קרואים מעשיהם על די שליח? גי רושין הכריחו. גי הוא עושה בעצמו, בכל זאת יכול לעשות על די שליח. מה תאמר, אי אפשר ללמוד קוצ'ים מחולין? קוצ'ים יוכיחו. שמועיל השם שליחוס לשחיתה. ממילא, אז אי אפשר לומר שהחומרה שרואים מעשיהם, או החומרה שזה, הכולה שזה חולין, זה גורם. אלא בהכרח שבכל מקום מועיל שליחס, באמת נלמד משם, שכל דבר שהוא יכול לעשות בעצמו, אשלור ראש לא הוא מויסוי, בתרומה, בטרומה, ואוהדין שער, כל המקומות בתורן. אז המילה גם מיותרת, אומרת ההימור רב חנאמי. ולא אתם גם אתם לא מולי, מבואי לכת הרב ינאים. צעירים בתש"ה פסוק גם ילמד אותי שליחות, אבל לא לעצם זה שיש שליחות, אלא כדי ללמוד מי יכול להיות שליח, שגוי לא לה יכול להיות שליח. דומה רב ינאי, גם אתם, אז גם מלמד על שליחוס. אתם, זה אתם בעצמכם. מרגישים זה לזה, מה אתם בני בריס? אף שלוחה חם בני <אף> בריס, אבל <אף> גוי אי <אף> אפשר <אף> למנות אותו <אף> להפריש טרומס ומאסרס. אומרת <אף> הגימורי, הו לא מלא לקרוא, למה צריך פסוק? מסברה יודעים זאת, מן הרב חייא בראה במרב יחנון נפקים. דהום מהר בחייא בראה במרב יחנון, אינו עבד נעשה שליח לכבל גט מיד ביילו של אישו. כל שכן, לא גוי, לפי שאינו בתרא אזגיתים וקידושים. אז רואים שלא צריך פסוק, מסבורה, דבר שהוא לא שייר בו, הוא לא יכול להיות שליח. עונה הגימורי, אי צריך את הפסוק גם. סרקא דתו חמיני עבד לגבי גט דלא ברתירו וכלל, אומר רש"י אינו בשום צד אתר איש איש, שאינו מגרש דאין לו קידושים. האבל הוא בת לגבי תרומה, אויל ואישה בתרומה דנפשי. לגבי תרומה שלו הוא יכול להפריש. אז אולי הוא יהיה גם שליח להפריש תרומה עבור ישראל, לכן צריך את הפסוק גם אתם. היכן רואים שיכול להפריש תרומה מפירותיו דתם. אוהב את קרחובים. והכוסי, הטענה הזה סובר שכוסים משלדים של גויים, שתורמו מהפירות שלהם, טרומוסן טרומה, וזה אסור לזר. למה? אומר אש"י, קודם כל הוא סובר, הטענה זה, שאין קיין לגוי בארץ ישראל להפקיע את קדוש ארץ ישראל. וממילא, פירות שצומחים בקרקע של גוי, חייבים לטרומוסן מייספס. עוד דבר הוא סובר, שגם כשהגוי עשה גמר מלוכת המרוח, הוא עשה את הקרי, זה לא פוטר מטרומה. כי למדים, כתוב דגון חור. ולא דיגון, הדיגון זה אקרי, אבל כתוב פעמיים דגון נכון, אימיותא אי חמיותא לרביס, ממילא, גוי שצמחו לו פירות, והוא גמר מלאכתם, והוא מוכר זאת ליהודי, הוא חייב להפריש תרומס אמייסוס, אבל כל מה שאצל הגוי, גוי לא חייב, בכל זאת אם הוא יפריש, תרומס אין תרומה. סנטרומה. אז אם השליח נא מעוביד להפריש תרומה עבור ישראל, כל מה השפעה לפסוק שלו. שואל את הגמור על רב שמען דה פוטר, הוא פטר תרומה של, של גוי, שגוי הפריש תרומה, לא חייב תרומס לבית כחורים שהוא הפריש מפרוטה מדמס. אם התרומה נפלה לחולין, היא אוסרת את הכל אם אין מאה כנגד זה. וחיוב וחיובנו לוחיימש. זר שאכל כזו תרומה, חייב קרן לוחיימש לכהן. רב שמעון פה איתו. הוא סובר נכון שאין קניין לגוי, אבל המרוח של הגוי זה פותר, וגם יהודי יקנה ממנו, הוא לא יצטרך להפריש. הוא לומד מדגון מדגונחו ולא ידגו עם בית מה שאמרנו שכתוב פעמיים, פעם אחת, הוא צריך להיות אחרת, כמו שהובא בנוכס. אם כך לרב שמע הרי ברור שגוי לא יכול להפריש בשליחותי, כי הרי הוא לא שייך בזה. עונה הגימורי, אי לרבות שליח לתרומה. שכר כדאי תוכמין, אוהיל ואומר אמר, למדנו, כתוב, כן תורימו גם אתם. אתם ולא אריסין. אריס שהוא עובד בשדה והוא מקבל חלק מהפירות. הוא לא יכול לתרום את חלקו של בעל הבית. אתם ולא אישות תופין, לא יכול לתרום את חלקו של השותף. אתם ולא אפוטרופוס על פירות של יסעים, לא יכול להפריש. אתם ולא תוהי רמז שאין השלוי שלוי שלו מדעתו. אז רש"י בגיטי מבאר את החלק האחרון בשתי אופנים. או זו ואין צריך למזור. אתם ולא הריסין וכולי, ואין צריך לומר שאדם זר לחלוטין ודאי שלא יכול להפריש בלי דעתו. או שהסייפה זה לא עוד אופן, זה בא לבאר. אתם ולא הריסין, אתם לא ישותופים, אתם ולא אפוטרופוס, למה? כי אתם ולא תוהי רמז שאין אם כך, אם היה כתוב רק אתם, אי מאתם ולא ישלו חכם נאמה, קומאש מלאום גם. לרבות שליח שהוא מינה אותו לכך שהוא כן יכול להפריש בשליחותו תרומה. עד כאן דף מ"א.